את רוצה סוף שבוע לחמותך לשלוח אותה עלוב לתאילנד. את רוצה שהיא תחזור. אז את נותנת לה 10 שקל שתשים שם בחב"ד צדקה, זה כאילו שלחת לשים צדקה, זה נקרא שלוחי מצווה אינם ניזוקים. ואם אדם שלח מצווה אינם ניזוק! ותדעו לכם כלל, אם אתם רוצים שמישהו, פחות בשדה תעופה, אנשים בשדה תעופה נפרדים בבכי, שאחד נוסע לחוץ לארץ, זה מסוכן. אסור להיפרד מתוך בכי, כך אומר הקו החיים. צריך להיפרד בחיוב. אפילו שכואב לך, אבל לא תבכי בפניו. יש מנהג אצל הפרסים לשפוך מים. אדם נוסע שופכי מים, לא דלי ולא צינור מחבש. קצת מים, יש בזה ברכה. יש בזה ברכה. אבל על המים. בסדר, כמו התימנים, שופך אדם אוסף את זה. לא, נוסעים שטיפה אחר כך. או שיזרוק את זה עם שקית אוכל ויאסוף את המים הזה. מחזור, מחזור. אומר ככה. אומר מה אמצעי האיש והנה טועה בשדה. מי זה האיש? מי זה המלאך? זה גבריאל. מלאך גבריאל, הרי יש לנו כמה מלאכים, זה נקרא מלאכי ארגמן. ארגמן ראשי תיבות אומר הזוהר הקדוש, א' זה אוריאל, רפאל, גבריאל, מיכאל, אוריאל. אלה מלאכים, מידת, שיש להם כל אחת השליחות שלהם. אוי לצערנו הרב היום החילונים, עיר חילוניה, הולכת למעדונים להביא אבות הטומאה, ואיך קוראים לה? גבריאלה. או מיכאלה, רפאלה. זה לא רק שהיא לקחה שם של מלאך שלגבר זה פחד לשים, והיא גם חילוניה, גם לקחה שם של מלאך וגם הפכה אותו לנקבה. אתם לא יודעים איזה נזק יש לאדם, איזה נזק יש לאדם. זה מיכאלה, רפאלה, גבריאלה. זה הדבר הכי גרוע שיש, הכי גרוע שיש. מיכאלה, כן. אז כל השמות האלה, למשל, אוריאל ומיכאל שמות טובים. מה זה מיכאל? שם לא טוב. לא, שם לא טוב. לא טוב, אני אומר לך. מיכאל, אני אראה, אני צריכה קצת שמות. נו, אז את רואה מה המצב שלך, אז אתה מגע. נראה לשינוי שם אחת. דיברנו על זה. מיכל הרי נפטרה בשעת לידה. שם ישמור. ידוע, מיכל זה שם לא טוב. זה 100 בגימטריה. גם חיזבאללה זה גימטריה 100. אחד עם הגימטריה, מה נשאר גימטריה? לא, אין שלמות. אם חיזבאללה זה גימטריה 101 מיכאל, אז תגיד חיזבאללה. אם מוסיפים למיכל את היו, מי אמר לך? איזה רב? של חאן יונס. מי זה הרב? יואו, עכשיו בכך נעשיתי לבלונדר. כל השנים אני מיכל. אבל את רואה כמה תיקונים עד עושה יין, אבקת אפייה, מרכך כביסה. לא הולך. מיכל זה, מיכל זה שם, אני אמרתי את זה 1,000 פעם. 80% שבאו. בסדר, כי אז אישה עקשני, לא תשמעי. כתוב בגמרא, שמונה דוד המלך, כמה נשים היו לו? 18! דוד המלך, 18 נשים היו לו. אחת היחידה שנפטרה בשעת לידה, מי הייתה? גם רחל אותו. יש שמות שאני נגדם. אם זה מורן, מיכל, מירב, הודיה. מה הודיה? מה השם הודיה? הודיה, מירב, קרן. כן? אלה שמות בעייתים. אין הכי בעייתים. הודיה זה השם, זה הודיה. אה? קרן אחת. ומה המצב שלה? על הפנים, כל התחומים. כל התחומים. זה משהו מדהים. וספיר, מה? ספיר, זה שם של יעלום. שם ספיר, נופש. כלום לא הולך לה. קרן זה בעיה. מה זה קרן? מוצג, דבר לא זר. כל דבר שהוא מוצג, כל לא זר. מה הבת שלי קרן אור? קרן אור, מה קרן? יש אור. אז היא תעבוד אותו, חברת חשמל. קרן אור. קרן, אור זה טוב. קרן, אור. לא, כל הקרן, 80%. הכל 80%, אבל זה יכול לתפוס אותם בשנות ה-60. אתה יודע, אתה מצוינת, טוב לכל החיים. בסדר, לא רוצה לפתוח פה לשטן, אבל לפעמים זה מגיע בגלל שנות ה-60, אבל זה בעייתי, זה מה לעשות. יש הרבה כביסים מסוכנים, הרבה נסו ויצאו משם. נגיד, נועה זה יושב טוב? נועה זה מתנדנד. אני לך התחילה, מי שואל אותי, אומר לא לקרוא, ומי שקראו לו, אני לא מחליף. יש שמות בינוניים.
להתנעונע, תביא לאיפה. כן, כן. אומר, אז לכן עניין, למה לא אמרת השם שלו? הנה ממצאו איש והנה טועה בשדה וישאלו האיש לאמור מה תבקש. לכן גם הרב מזוז אומר, כל האל זה גם לא טוב, ליאל, בטל. זה העד, זה בעיה, העד ש... כאילו, אדם חובר לקדוש ברוך הוא ושלו, לכן. יעל. יעל מצוין. אל, אל, אני מדבר עם מלך, לא יעל, עם מלך. שכל המיכאל, גבריאל וטוב. כן, מיכאל, אלה שקוראים להם... קוראים למי ששומר מצוות. כן, אבל לא בכל מיכאל. למשל, מיכאל זה רחמים. הוא מלאך של קרח. גבריאל זה... גבריאל, מי שקוראים לו גבריאל, או שמשון, או אבנר, או יהודה. אבנר זה טוב? זה דין. זה דין. שמעון זה דין. אנשים, גבריאל. שמעון זה לא טוב? זה דין. לכן תראה, אלה שקוראים להם, אלה שקוראים להם שמעון אברהם, הוא בתסבוך כזה. שמעון זידי, אברהם זה רחמים. זה בלבול. אברהם זה לא טוב? אברהם זה רחמים. אברהם זה רחמים. תראה, אלה שקוראים להם אברהם. יהודה זידי. יהודה זה מלך, ראש העיר, זה יהודה. הוא הרי יהודה. אבל יש קוראים להם יהודה, יש מו כן. לכן הרבה שיש להם חרדות, פחדים, טוב להכניס להם את השם, יהודה. יהודה, זה נותן לו גבורה, לא שמות אני. אומר ככה. ויקחו, וישליך אותו הבורג. אומר הפסוק, והבורג אין בו מים. תבינו מה כתוב בפסוק. זרקו את יוסף לבור, כתוב בבורג. אם הבור יוצא בו מים, לא. אבל מחשב להקרבים היה. זה רש"י אומר. אז הבור הוא לא ריק. ואם את מוסיפה את רש"י, אתה אומר הבור ריק, אין בו מים. אבל נחשים להקרבים יש בו, אז הוא לא ריק. יש? מה יש בו? נחשב להקרבים יש בו. אז הוא לא ריק. אז תגיד הבור יש בו, שמע, בור אין בו מים, אבל נחשים להקרבים יש בו. תגיד, הבור יש בו נחשים להקרבים, תבין, רק נחשים להקרבים. אבל שמע, בור ריק, אין בו מים, אבל נחשים שווים. תגיד, הבור יש בו נחשים והקרבים, אתה מבין, יש נחשים, אין מים, ושמע, רגע, אין בו מים, ומה שאומר לך. אלא בוודאי. אין מים אלא תורה. התורה משולה למים. בשביל זה אולי 200 פירושים למה התורה למשולה למים. תדעו לכם, היום אנחנו אומרים בזמננו, מקום שיש תורה, היא שמחת חיים. צריך לומר, המקומות שהוציאו את התורה, הוציאו את התורה, איזה חיים יש לאדם. תראו חילונים שיש להם את כל התעבוד, כל הסרטים, את כל המכשירים, אינטרנט, וואטסאפ, גיגל, גוגל, כל הדברים האלה. יש שמחת חיים, שם אתה רואה שם מיליארד סרטים. כל דבר בעולם, אין שמחת חיים. איך היום הבתים נראים כל המכשירים האלה? זו מאמורה. מה שמשמחת את האדם, זה רק התורה שלנו. תראה אדם אחרי שיעור תורה יכול להיות. לכן בא להגיד לך, הבור, יש בו נחשים עקרביים, שזה אטומה, זה בורג. למה? כי אין בו מים. אם אדם רוצה הצלחה בחיים, זה רק התורה. שהוא, זה מה שמשמח את האדם, זה רק מי שומר את האדם. הייתה לי תלמידה אחת, עד היום, בעיריית חיפה. מכיר אותה עוד 12 שנה. אין מי שרוצה שתהיה למעלה. אין שבועיים שלא שולחת לי מה קורה שם בעיריית חיפה. היא מפיצה שם את כל התורה וכל הדברים האלה. שם מיליונים מבזבזים על כל מיני, בחיפה, על כל מיני תערוכות של פרחים, מצעדים, כל מיני תרבויות, מה לא? לתורה שמביאים שם את הרב פנגר, או את הרב שוורט, או את הרב כרמלי, או את הרב קבס, או את הרב לסרי, את הנשמה מוציאים. את הנשמה מוציאים לה בשביל כמה שקלים. ומה הם עשו כדי להוריד מהתורה? כניסה 5 שקל כל אחד לשיעורים. וכל התרבויות הכל הם. למה שאנשים לא יבואו? והיא בבחמתי כזאת. לפני שבועיים דיברתי, אמרתי הרב, ראה, כל השריפה בחיפה שקרה להם. עכשיו הבינו התורה. היא שלחה את זה לראש העיר. 18 יום. זה אני לא אוהבת שאומרים. אבל זה המציאות. לא, אני לא מסכימה. אני שמתי לב שאת אוהבת הרבה דברים. לא, מחילה, יש לי אח שהוא אברך.
אתה לא מבין איזה, לא בגלל שזה אחי, באמת, עושה, אפילו לנו עושה באמת חסד בבית, חיי. הוא מביא את העילה שלו. נו, דברי! אבל הוא גם, גם אומר דברים כאלה, מה? אבל אני חושב... תלוי, אבל תלוי איך אומרים את זה. אבל זה לא נכון. אה, זה לא נכון. לא, זה כאילו כואב לי לשמוע שאומרים, הנה, בגלל זה קרה להם ככה וככה וככה. אבל אף אחד לא אלוהים. אוקיי, לא יודע למה קרה. כתוב בפסוק, הנסתרות, לשבע נגלות לנו באש דברים שהקדוש ברוך הוא לימד לנו. כתוב, אם אדם ראה שיסורים באו עליו לפשש מעשר, בשביל שלא מצא את לב ארון תורה, אין איזה שרבנים, יש קובלים, יש את הראייה שלנו. כמו שאתה תגיד לרופא, תשתוק, אתה, יש כל אחד, הראייה שלנו. שימי לב מה קרה בחיפה, איזה יש. והיא אמרה לי, איזה מוזיאונים ונשרפו, זה מציאות. אני יכול להגיד לך את הטלפון שלה, מטלון גילה, ותשאלי אותה. תקציב לשיעורי תורה לעיריית חיפה, הרי יש להם... איך איתי? אני אתן לך טלפון שלה, נגיד הרב אליהו שלח אותה, היא תספר לך, תבין מה אמרתי. מיליונים בזבזים שם, מיליונים. היה שם מצעד של פרחים בחיפה שנה שעברה בפסח. היה מצעד, הביאו פרחים מכל העולם, ובאו טיסות מכל העולם לראות שם מצעד של פרחים ושל בולים. היא אומרת לי, הרב, מיליונים בזבזו. היא ביקשה כמה שקלים להרצאות, 2,000 שקל, כל רב שדורש לא נותן לה את זה. במקום שאין תורה, זה התוצאות. כתוב, או, תקשיבי עד שמה. תפסיק, הראש לך כמו איזה מין תורה. לא, בשבילה אני אומרת, יש לך שאלות, באמת. כתוב בגמרא, כל בית שלא נשבעים בו דברי תורה, אין שוחרתו. גמרא אומרת. הרבה שמים כל מיני חיישנים. בית שאין בו דברי תורה. תראו, יש בתים של בני תורה, נכנס מים וחשמל וגשם, אין שריפה. כל בית שלא נשבעים בו דברי תורה, אש אוכל טוב. מי ממונה על האש? גבריאל. הוא ממונה על כל מקום שיש שריפה. והוא אומר, פה יש שריפה, פה יסרב, פה זה יסרב. הרבה סיפרו, המזוזות אני שריפו, או התפילי שלו. על האש גם יש מלאך ששומר עליהם. אין כזה, כל אדם כתוב, יפשפש ומעשה פשפש, ולא מצא את לב בעבול בידול תורה. שם הגמרא מספרת, רבה דעת. הרב שלו בא אותו, תגיד, למה אתה לא לומד? מה אתה עצור? מה יש לך? ולא רב, אל תשאל. יש לו מרתף, 400 חביות יין, הכל נהפך לו לחומץ. אז לא כמו זאתי, אני אסתבר את השם אלוקנו. אמר לו, פשפש ומעשיך! וזה תנה, זה תנה אומר לתנה, לא פשפש ומעשיך! הוא אומר, אתה לא מתבייש? ככה אתה אומר לי, אני צדיק. שאתה אומר לי שאני פשפש ומעשיי, מה הוא אומר לו? וכי חשיד קודשא ברוך הוא בעיניי, וכי אתה חשוד שהקדוש ברוך הוא עושה לך דין בלא דין, אם יחמיץ לך היין, תבשש ממעשיך. הרב צודק, פשפש, פשפש, אומר הרב, הוא יש לו מטע של כרם, הביא לפועל שיעבוד בכרם, חצי מהיין והזמורות לא, וחצי לא. אומר אותו בן אדם הצדיק, ראיתי שהוא גונב מהזמורות, אז הייתי גונב לו מהכרמים. אומר לו הרב, זה הארון שלך. אתר גנבה יגנוב, בגלל שהוא גונב מותך לגנוב, הוא גונב, תשאיר את זה לקדוש ברוך הוא. אמר רב, אני חוזר בתשובה. איך שאמר, אני חוזר בתשובה, כל החומץ נהפך ליין. מה? אין כזה דבר שהאדם לא יסבול ואין לו עוונות. באים לי אנשים, סיפרתי לכם שבוע שעבר. סיפרתי לכם שבוע שעבר סיפור. זה כמו שהתחלנו את הפרשה. בכל בית יש, האם אוהבת את זה יותר, והאם אוהבת את זה יותר, וגם מין, כתוב, בפרשה,